сейчас таких красных рыбок. Ой, что это плывет над нами? Наутилус. Смотри. Да, наутилус. А не на нас, а мы на них глядим. И рыбки. Наутилус проплыл, они испугались. Как тут видны эти кораллы разноцветные, красные? Вот они. И там плавают все, кому не лень. לא היה לו מפתח עד שהוא השיג. מה נכנס לך לאוזן? תיקח את הכרטיס מגנטי שלך על המדפים הקטנים ותרד לאחות. ככה, לא, אתה לא עושה את זה לבד. תרד לאחות, היא תוציא לך את זה. כן. לא, לבד אתה יכול לדחוף את זה יותר פנימה, זה מסוכן. זה מאוד מסוכן. במדפים הקטנים בסלון יש כרטיסים של כולם. תרוץ מהר, כי יד 12 אני חושבת נמצאת האחות. תגיד לה שנכנס לך... אתה בישיבה? מה? נו, אני מבינה. בסדר, מה לעשות? על המדפים הקטנים בסלון יש כרטיסים. אתה רואה? תחפש את הכרטיס שלך.